עם הנשק? מרותק שבת, ברור? כן, הממ. אני שאלתי אם ברור? כן, הממ. לא שומע אתכם! כן, הממ. חייל פיסוק? מלחסון? אל תצמיד יד ימין. שחרר שמאל. לעצור נשימה. לראות מטרה. המפקדת, סיימתי. חייל קום. נשק, פרוק. מה אתה עושה? אתה מבין מה קרה כאן? נפלט לי כדור. הכדורים האלה לא יוצאים סתם, אם לא גורמים להם לצאת. פלטת! ואתה יודע לה. כי לא נזהרתי. כי אתה לא שומע מה שאומרים לך. אתה לא מבצע פקודות. אני מצטער, המפקדת. אני נורא מצטער. מצטער? תגיד תודה שלא הרקת אותי. אני לא יודע מה להגיד, המפקדת. גם כן צריך אחת. אני לא מאשן, המפקדת. אז תתחיל עכשיו. כן, המפקדת. אז מה יהיה? אני אכנס לכלא? אולי. זה כבר יחליט המ"פ שלך. מחרתי עם גיברתי על הממשיכים. איפה הקשב לקצין החניך תורן? מחלקה 3 לקבלת קצינת הקנייה, מחלקה תעבור להקשב! 2-3! הקשב! אפשר לעזור משהו? אני צריכה את תומר לשתי דקות. בטוחה ששתי דקות יספיקו לכם? פרקש, תרגיע. טוב, אם זה ישפר את מצב הרוח של תומר, אז... בבקשה. תומר, דלג לקצינה. דלג. טוב, אז כמו שאמרתי, זה היה בית ראשון בפזמון? דיווחת על הפליטה שלך כבר למישהו? לא, המפקדת. למה אתה מחכה? אני חשבתי שהמפקדת שאת תדווחי. ואם אני מדווחת, זה פותר אותך מחובת דיווח? אני עכשיו הולך לדווח, המפקדת. אתה יודע כמה אתה יכול לחטוף על זה? 35? לפחות. ואתה מבין שזה מגיע לך. אפילו יותר, המפקדת, אני כל היום מסתובב בבסיס ומודה לאלוהים שאני לא עשיתי לך יותר נזק. אל תחזור לי בתשובה. לא, אין סיכוי, המפקדת. אל תדבח לאף אחד על המקרה הזה. לא לדבח? לא. נשאר את זה בינינו.
תודה רבה, מפקדת. חופשי.